תפתחו את הדלת, זהבי, תפתחו את הדלת, נו! יאללה, כמה זמן? מה קרה, מה? כמה זמן לקח לכם לפתוח את הדלת? יאללה, פתחו ארונות, ביקורת, יאללה, יאללה! מה, אתה לא סומך עלינו? עמי! עזוב אותו, סמוך עלינו, מה? אתה לא סומך עלינו? תסדרו פה את החדר, שפעם הבאה אני אבוא יהיה נקי. בעזרת השם. בלי נזק. כמה זמן? למה אתם לא פותחים את הדלת? תפתחו ארונות, ביקורת, יאללה! מה זה? אתם לא נורמליים, אתם לא מבינים איך זה מזיק לכם, אתם לא יודעים מה זה יכול לעשות לכם, זה לא אקולוגי. כמה זה יכול לעשות לכם רע? זה גם עושה שם רע לפנימיה, עוד יכתבו עליכם כתבה בעיתון. זה מזיק לאוזון, איך? מה אתם עושים עם זה פה? למה זה פה? זה לא אמור להיות פה. שובל, חברים, תכירו, זאת הנכדה שלי שובל. היא גרה פה במכמורת וגרה ולומדת ברופין. תגידו שלום. שלום. מה נשמע? בסדר, מה שלומך? בסדר גמור, בעד? שאלת כבר, אבל לא משנה. אחלה. מה? סבבה. אני שואל מה שלומך. עניתי, מצוין סבא. מה עם הלימודים? וואלה 10, סבבה. 10, זה הציון הכי טוב שאפשר לקבל. זה לא הציון, הלימודים 10. ומתי את מסיימת? בעוד חודשיים. ואז תתחילי לעבוד? לא נראה לי, אין עבודה במקצוע. אז מה תעשי? סטלבט, הכי טוב. מה? אתבטל. ומה תחי? לא כבר, אני לא דואגת. מה זה התאסלמת? מה זה? לא התאסלמתי, סבא, זה הביטוי, נו. מה עם הדירה שלך? מה עם החבר שלך? הדירה שלי חבל על הזמן. את גרה פה רק 2 דקות, כבר חבל לך על הזמן? לא חבל לי על הזמן באמת. זה הביטוי, נו, ככה אומרים, הדירה שלי בסדר. וההורים עוזרים קצת? עוזרים, נדה, מה נקים? מה זה, מה בעייני מין? לא עוזרים, למרות שהם כבדים. שמנית. לא, הם מלאים בכסף. מה עם החבר שלך? מה? הורס. הורס? מי הוא כבר הורס? מה, הוא טרוריסט? לא הורס שום דבר, הוא חתיך כזה, נו. ומתי תתחתנו? מה? להתחתן? מה קרה? מי מת? מי מת? אצלנו במשפחה מישהו מת? אף אחד לא מת, סבא, זה הביטוי. טוב, יפה שבאת היום, לימודים? לא, רצתי. מה זה? את עובדת בשרבות? לא, נו, זאת אומרת, כן, כאילו, יואו, סבא.
זהו, זה מה שיצא מכל הלימודים שלך? אינסטלטורית מהכלי. טוב, סבא, אני חייבת לעוף. נשמור אותי עכשיו, צ'או, תענום. ילדה טובה, רק חבל שהיא לא לומדת כמו שצריך. למה אתה לא למדת משהו? אף אחד מסתם לא למד משהו. אני לא יודע מה איתכם, אבל אני זוכר שלמדתי טוב מאוד. אז אתה באמת לא זוכר כלום. הבנתם? לא! אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים, אני לא רואה ממטר אבל אני עומד, הראש לא בסדר, אני לא מתנגד, אורח רק לרגע ואיך שהוא שורד, רואים על הפנים, אני לא בעניינים. כן, אני לא מבין, המורה. למה, אני מדברת מהר? אני לא מבין. אני מדברת יותר לאט, בסדר? אוקיי, אני אשתדל, אני לא מבטיחה ואני אשתדל. אני מבטיחה, אבל לא יודעת מי יקרה. בתקופת בית שני אמרתי לכם שחייבים לשלם מיסים לשלטון הפרסי. ליאור, אומנם בהצהרת כורש, המלך הפרסי כורש נתן עצמאות דתית, אחרי עצמאות מדינית, אוקיי? אני צריך לשלם, בתקופת בית שני, היו הרבה בצורות, אוקיי, נתת בית קשה, לכן אין לעם כסף להחזיר את החובות. הבנתם? לא, עוד פעם, בסדר, אל תדאגו. אני עוד פעם אסביר לאט. המצב שלנו קשה. מדוע המצב קשה? כי בתקופת בית שני אמרתי לכם, פתור את העבדים ואת השפחות שלו, מי שחת את השפחות ירק מלחתה, מידה כנגד מידה. מבטיח לשפט העבדים ושפחות. אבל מה עושה השומרים? מה הטענות שלהם? הבנתם? לא! די, מספיק, אני לא יכולה לצעוק כל היום. מתכוונת במובן גפן I